בן סער עם כדור הפתיחה. הכדור של בן ביטון, שלא החסיר דקה בכל 11 המחזורים הראשונים. נגיעה של סחוסטט השוודי לעבר השוער שלו שטקוס. יש כבר עימות ראשון בין אג'ובל מהפועל חיפה לבין לואיטה. זה נגמר בהשתתחות של אג'ובל על הדשא. כאן משהו לא ספורטיבי. מאבק לגיטימי על הכדור. שון גולדברג עם כדור החוץ של הפועל חיפה, שוב לא מצליח למצוא את האיש המתאים מבחינתו. סחוסטט הולך קדימה, עכשיו אג'ובל מנסה להיכנס, יש כאן עבירה והכדור יהיה של באר שבע. ניסיון לחץ של גילי ורמוט, והלחץ הזה מביא מסירה לא טובה של צדק ועיבוד כדור של באר שבע. מלול משאיר את זה לפלקושנקו, מנסה להחזיר לו. באר שבע מקווה לא לטעות גם במסירה הבאה. זה הולך אל מליקסון שמוריד לביטון. פעם הנגיעה הלא טובה היא של קבה, שלא מצא את אלחמיד. מלול. פיטרבסקי. גולדברג. פתאום הבין ש... אג'ובל נמצא במקום לא מאיים ונתן לכדור לצאת החוצה. הרוש בשערה של באר שבע, בפעם האחרונה שהרוש שיחק נגד הפועל חיפה בסמי עופר, הוא הוציא מהרשת שלושה כדורים, זה נגמר 3-3 כאשר הוא היה שחקן הפועל תל אביב. פתאום מכניס את הכדור לאסלבנק, אסלבנק מנסה לדחוף את זה קדימה לסבא, יש כאן עבירה והפועל באר שבע זוכה בכדור חופשי. שחקני חיפה מבקשים הסברים מהשופט. כן, יש פה את הדחיפה של פלקושנקו, ברגע שהיתרון הולך לאיבוד אז גרינפלד צודק, הוא מזיר את הכדור אחורה ושורק לעבירה. הדחיפה הזאת דווקא הזכירה לי את הדחיפה קודם לכן של לואיטה על אג'ובל, אז יש כאן איזשהו חוסר אחידות בהחלטות, אבל כיוון שמדובר בשני כדורים שהם לא ממש ברחבה, אז אפשר לסלוח. דיה סבא עם הכדור החופשי לבאר שבע, לוקח מרחק הרצה כאילו הוא הולך לבעוט לשער. רק כזה צריך לנצל את הדשא הרטוב. והנה באה באמת הביתה שכמעט מכניע את שטקוס, הוא ראה את הכדור קצת מאוחר, אבל בסופו של דבר הגיב ועדף. סבא רושם ניסיון ראשון לעבר השער בליגת ג'פניקה העונה. בינתיים רק מוחמד עוואד ממכבי חיפה רשם יותר ניסיונות לעבר השער מאשר סבא. מאבקי מיקום בתוך הרחבה לקראת עוד כדור של סבא. הנה הזדמנות להפועל חיפה לצאת. ורמוט על מליקסון בפעם השנייה מצליח לתת את זה לבן סער שנמצא בבדידות מזרת. אין הצטרפות מהירה של שחקני באר שבע. מליקסון רואה עכשיו עוד שלושה שחקנים שלא נכנסים לתוך הרחבה. סבא נוגח אל המשקוף. מליקסון עם כדור ענק וסבא השחקן הכי נמוך בתוך הרחבה
מגיע אל זה, אבל מסתפק במשקוף. כן, אבל התנועה של סבא היא תנועה נהדרת. שים לב מאיזה, הוא מגיע מהקו השני, הוא נכנס פנימה, מליקסון רואה אותו. הבעיה שזהב סבא פשוט רץ קדימה מדי והוא מצליח לנגוח שהוא עם הגב לשער, שזה לא המצב האידיאלי. אם הוא מגיע עם הפנים לשער, אין ספק שהוא נוגח הרבה יותר טוב, אבל תחילת משחק טובה של הפועל באר שבע. דיה סבא היה כבר עם 11 שערים בתקופה הזאת בתחילת העונה שעברה, יש לו 2 בלבד. הפועל באר שבע זקוקה מאוד לחזרה של דיה סבא לכושר ההבקעה שלו מהעונה שעברה. טיים סער נותן את זה למליקסון שמקבל את ביטון. ביטון בא, ביטון נותן, אבל לא מוצא את מליקסון בכדור החוזר. סבא לא מצליח לעצור את ורמוט. וורמוט הולך קדימה, מעדיף לתת לצד שמאל, שם יש לו את זמיר. זמיר צריך לעשות את ההטייה, הולך ימינה, לוקח את הביתה, וזה בחוץ. הכל עבד כמו שצריך, עד הביתה האחרונה. ותראה כמה חכם גילי וורמוט. גילי וורמוט פשוט מזהה שביטון מאבד את הכדור ומשחק דווקא על הגב שלו, כי הוא יודע שזה צד בעצם חלה של הפועל באר שבע באותה התקפה. נז אמיר כמובן נכנס טוב פנימה, מנסה לסובב את הכדור, לא מספיק טוב, אבל תבין כמה חוכמה יש לגילי וורמוט במשחק. הוא פשוט ניצל את החולשה של הפועל באר שבע באותה התקפה. זמיר. ורמוט רוצה את זה, זמיר מקבל, בלקושנקו. פועל חיפה מנסה למצוא את הדרך. הנה ורמוט, והנה ורמוט, וזה הלך החוצה! ואריאל ארוש יוצא מהשער וכועס על ההגנה שלו. איך אתם נותנים לוורמוט לאסוף את הסללום הזה ולאפשר לו את הביתה הזאת, אבל ורמוט בהופעת ליגת העל ה-350 שלו, קרוב לשער ה-50. כן, גילי ורמוט בפעולה מצוינת, עושה את הכל נכון, רק הביתה לא מספיק מדויקת למסגרת, אבל גילי ורמוט חם, צריך לשחק עליו כמה שיותר. רואים ששני השערים במחזור האחרון עשו לו טוב, החזירו לו את הביטחון. בלקושנקו. זמיר לא מגיע לכדור הזה. אסלבנק. מליקסון. אסלבנק מסמן לו שהוא רוצה את הכדור בחזרה. האופציה של ביטון פנויה יותר, ואסלבנק בועט! וזה נכנס! 1-0 להפועל באר שבע, ודיה סבא עושה את זה בדקה התשיעית, אחרי שהגנת הפועל חיפה לא הייתה מסוגלת להרחיק את הכדור. כן, אבל מי שעושה את השער זה פשוט בן ביטון. בדרך כלל הוא עושה את התנועה מאחורי מליקסון. הפעם הוא בוחר להטות את הגנת הפועל חיפה שמחכה לתנועה הזאת, ועושה את התנועה למרכז. נראה גם את ההילוך החוזר. התנועה שלו למרכז היא התנועה הנכונה. הגנת הפועל חיפה פשוט מחכה לתנועה שלו על הקו. הוא פשוט מבלבל את הגנת הפועל חיפה. שני שחקנים של הפועל חיפה הולכים אל ביטון ומשאירים את האמצע פנוי. ואז בעצם אסלבנק מקבל את הכדור, בועט נכון בסיבוב, שטקוס מופתע מהבעיטה, ודיה סבא, אולי השער הכי קל שלו בקריירה, עושה עבור הפועל באר שבע בדיוק את מה שהיא רוצה, את הביטחון הזה של ה-1-0. שערי הבכורה של דיה סבא בליגת העל היו במדי באר שבע נגד הפועל חיפה, זה קרה לפני 7 שנים. זה היה צמד שלו, אז הוא עשה דרך ארוכה, מלך השערים במדי מכבי נתניה בעונה שעברה, ומספר 3 שלו בליגה ג'פניקה העונה. 1-0 להפועל באר שבע.
שימו לב, בחמש השנים האחרונות קרו רק שני מקרים שבהם באר שבע כבשה את השער הראשון במשחק והפסידה בסופו של דבר. שני המקרים זה קרה כאן בסמי אופר נגד מכבי חיפה. האם הפועל חיפה תהיה מספיק חזקה כדי לעשות את זה הערב? כן, שון גולדברג חייב עזרה, כי מליקסון משחק באגף ימין וביטון קומן מצטרף אליו, והם קומן עושים דאבל אפ עליו עם קינסרי או פלקוצ'נקו או סויסד, אחד מהם לא יבוא ויעזרו לגולדברג, התקפות של באר שבע ירוצו דרך אגף ימין ופשוט יהרגו את הפועל חיפה. מכבי תל אביב עולה ל-2-0 נגד אשדוד, בני יהודה מסיימת עם ניצחון בקריית שמונה 2-0. דיה סבא שמרגיש שהערב זה יכול להיות אחד הערבים הגדולים שלו עם עוד כדור די מעטל בהגנה של הפועל חיפה, צריכה לצאת בסופו של דבר. יש זעקה גדולה של ברק בחר שראה כאן עבירה. אסלבנק מנסה למצוא את סבו. בוא נראה האם כצעקתה, האם הייתה כאן נגיעת יד או עבירה? לא, הם טוענים שהייתה פה עכשיו משיכה על סבו. כן. גרינפלד וגם הגבה נמצאים קרוב לאירוע, לא חושב שהיה פה כלום. ביטון. הסלבנק. עכשיו הפועל חיפה צריכה לעשות את זה חכם, זה לא מה שהז'ובל עושה. גם הניסיון של גינסרי להחזיר את הכדור לא עולה יפה. קבה, משחק רביעי העונה בהרכב הפותח. קבה מספר 8. אין ביטון. שוב, הסלבנק. קבה. חמיד מחכה לכדור בצד שמאל ונותן אותו למליקסון. שוב לחמיד. מלול. סבא, גינסרי, והרחקה של לואי טהא לחוץ. נבדל נגד הז'ובל. באר שבע ניצחה במשחק החוץ האחרון שלה בטדי, אחרי שפתחה אותה עונה עם ארבעה משחקי חוץ ללא ניצחון. הסלבנק מנסה לחפור את דרכו, אבל פלקושנקו עוצר אותו. עכשיו זמיר. אג'ובל. ישר לידיים של הרוש.
הסלבנק. טעות שלו, אם הפועל חיפה תנסה את זה, אין לה מספיק שחקנים בהתקפה הזאת. אינסארי גם לא מצליח להתגבר על קבה. הפתעה של מיטרבסקי לחוץ, מליקסון. מחכה שיבואו עוד כמה שחקנים לפני שיקח את כדור החוץ הזה. שיר צדק, אל חמיד. צדק. חמיד מכניס את הכדור לסער. אסלבנק רץ לאמצע. ניסיון הכנסת כדור של סבא. מליקסון יודע לעשות את זה יותר טוב. וזה נגמר בשער! איזה הרמה של מליקסון ושער של אל חמיד שבא, נכנס לתוך הרחבה, הייתי אומר באין מפריע. אולי שחקני הפועל חיפה לא יספרו אותו, לא הביאו אותו בחשבון. כן, הוא מגיע מעמדת המגן השמאלי, הוא פשוט נשאר לבד, כי כל שלושת החלוצים בעצם של הפועל באר שבע כן נשמרים, ואל חמיד פשוט מפתיע את כולנו. נכנס, תראה, מעמדת המגן השמאלי, נשאר לבד. פשוט, מלול פשוט עוזב אותו ולא ממשיך איתו את התנועה, ולכן הוא גם מקדים את כולם ונוגח נכון לפינה הקרובה. היחיד שלא הופתע מהכניסה של חמיד הוא מליקסון. הוא הרים את הראש, ראה את זה, שם לו את הכדור כמו בהזמנה על הראש. והתוצאה 2-0, שים לב, חתם אל חמיד מלא עכשיו את מאזנו בליגת העל לארבעה שערים. שניים מהם באו תוך ארבעת הימים האחרונים, אחד נגד חדרה ועכשיו אחד נגד הפועל חיפה. הפועל באר שבע, דיברנו על זה בתחילת המשחק, שבאמת אם הם רוצים והם מתפוצצים, הם פשוט יכולים לרסק כל יריבה, ואם הם ימשיכו בקצב הזה, זה יכול להיראות רע עבור הפועל חיפה. הדרבי יכול להישכח מהר. כן, דיברנו על חוסר היציבות של הפועל חיפה במשחקים האחרונים, ניצחון באשדוד, הפסד בית לבני יהודה, פתאום ניצחון בדרבי, ועכשיו כבר 0-2 אחרי 18 דקות מול באר שבע. הפועל חיפה ניצחה אמנם את הדרבי כאן בסמי עופר, אבל היא הייתה קבוצה אורחת. בכל מה שקשור במשחקי הבית, הפועל חיפה בארבעת משחקי הבית האחרונים בסמי עופר, נקודה אחת בלבד, שלושה הפסדים רצופים, היא סופגת גם לא מעט שערים במשחקים האלה. והערב היא סופגת שניים מהירים מאוד. סך הכל ההגנה של הפועל חיפה עומדת כבר על 18 ספיגות. אשדוד סופגת היום בינתיים שניים ממכבי תל אביב, והיא עומדת על 20. אלה שתי ההגנות הגרועות ביותר בליגה, חוץ מזו של ביתר ירושלים כמובן, שעומדת כבר על 25 שערים. בלקושנקו. אסלבנק רץ איתו. ולוקח לו את הכדור. סחוסת. בן סער שם את הגוף. והכדור יהיה של באר שבע. של בן ביטון. מליקסון. סבו. למליקסון. כל התקפה של באר שבע יכולה להעמיד את השער של הפועל חיפה בסכנה. דיה סבא בועט! חלש מדי. מספיק לשטקוס כדי ליפול על הכדור ולקח. כן, אבל כל פעם שהכדור אצל מליקסון ברגל, אתה סופר לפחות 4-5 שחקנים שמצטרפים לתוך החלק ההתקפי. ולכן גם הכדור כל הזמן נופל לשחקן לבן. קבה. מליקסון.
ביטון. קאבה רוצה את הכדור בחזרה, אבל ביטון מעדיף את מליקסון. השני כיוון. ונגיע בסופו של דבר אל חמיד. מימר מקים שני שחקנים מהספסל. די מוקדם, דקה 21. גינסארי. פלקושנקו. מלול, שחוגג היום את הופעת ליגת העל ה-200 שלו. פלקושנקו מנסה להכניס את זה פנימה, אבל ההגנה של באר שבע בינתיים יציבה, ולא נותנת לכדור להגיע קרוב מדי להרוש. מוחמד עוואד כובש בסכנין ומעלה את מכבי חיפה ל-1-0. מליקסון. סהר. מליקסון מנסה ומוצא את סבא שמצידו הולך על סהר, ומתערבת שם רגל שמייצרת קרן עבור באר שבע. דיה סבא עם שלושה שערים ראשונים שלו במדעי הנבחרת. שער אחד פה ועם הרבה מצב רוח טוב, וכשהוא מצב רוח טוב ההגנה של הפועל חיפה צריכה להיזהר. הנה בא הכדור שלו, קאבה מחזיר לו וזה נבדק. חשבה שהכדור הזה יוצא החוצה. בינתיים גרינפלד נותן להפועל חיפה את הכדור החופשי. על העבירה הזאת על ז'ובן. ורמוט. שנקו. ניסיון יפה, אבל לא ממש מובן של הפועל חיפה. ואנחנו מבקשים כאן פעם ראשונה הערב לבחור את שחקן המחזור על ידי כניסה לאתר sport1.co.il. רד פאוור בלוק מבית חסין אש. בלוקים קרמיים חזקים וחסינים. כוכבית 5637. תנמיך, תנמיך, נראה לי שהשליח הגיע. המקסיקני מושלם כמו גול בדקה ה-90. חדש מטרה, השוקו הכי טעים בישראל, ובלי תוספת סוכר. עוד כדור חוץ, הפעם ההרחקה של פיטון. שוב עבירה על הז'ובל. פיטון טוען שהפעם זה לא ממש היה כך. צריך לדעת גם ליפול. שוב ורמוט מכין את הכדור החופשי להפועל חיפה. אני
יצליח למצוא את האדומים שמתחבאים שם בין שחקני ההגנה של באר שבע, שהוא ורמוט. לקושנקו. מלול. דור טוב של מלול. ומשם זה הולך החוצה, אבל צריך להגיד מילה טובה להפועל חיפה, שלמרות שהייתה בפיגור של 2-0 כבר אחרי 17 דקות, לא מראה סימנים שהיא נשברת. כן, והצד המנטלי פה זה צד מאוד מאוד חשוב. אנחנו מכירים הרבה קבוצות בליגת העל שאחרי רבע שעה אתה ספק שני שערים, המשחק מבחינתם כבר גמור, וזה מראה משהו חיובי בצד המנטלי של הפועל חיפה. הנפילה הזאת של מלול לא מתפרשת אצל גרינפלד כעבירה. האסלבנק. עדיף ללכת על מליקסון משום שסבא היה מחוסה. פתאום מספק למליקסון כרגיל. מליקסון כרגיל את האופציה בצד ימין. עכשיו הם מתחלפים ופתאום מגלגל את הכדור לאמצע והתרגיל הזה לא עובד. בועל חיפה יוצאת עם 5 מול 5. ורמוט. יש לו את פלקושנקו פנוי באמצע. יש לו את זמיר בצד שמאל. הנה בא מלול מצד ימין. זה נראה טוב. וזה נראה שם! יופי של ההתקפה של הפועל חיפה, וסמיר מחזיר את הפועל חיפה לתמונה 2-1. איזה משחק נהדר יש לנו, 27 דקות פשוט נהדרות של קצב נהדר, התקפות מצד לצד, הזדמנויות לשתי הקבוצות, והפועל חיפה פעם היא כובשת מהצד שלה, קלקוצ'נקו עם המון המון סבלנות מחכה שמלול יצטרף, מלול מרים את הראש, מרים לזמיר שלא נמצא בנבדל, וזמיר מ3 מטרים פשוט עושה שער קל ונכון. התקפה נהדרת של הפועל חיפה, מצד שמאל לימין, כדור נהדר, מלול מרים את הראש ומחזיר את הפועל חיפה למשחק. דיברנו על הצד המנטלי ממש לפני כמה דקות. הם מקבלים את מה שמגיע להם על המאמץ, על הניסיון. זמיר כבש צמד במחזור הראשון ב-5-0 על נתניה. מאז הוא הסתפק בעיקר בבישולים, יש לו 4 כאלה, עכשיו הוא חוזר גם לכבוש. זה אומר שהפועל באר שבע סופגת שוב, נשארת עם 3 משחקים בלבד העונה ב-12 מחזורים. שבהם היא מצליחה לשמור על שער נקי. אתה צריך לראות את הצד המנטלי של הפועל באר שבע, שהובילה 2-0 ונראתה באמת מקום בטוח שהיא הולכת לנצח את המשחק. ישנו בממוצע שער כל 9 דקות. התחלנו טוב, ניר. התחלנו טוב. רק שהמשיכה. כן. צדק. חמיד. האסלבנק. סבו. שוב מליקסון. סבא נסה להגיע לכדור הזה. 3-1! לא יאומן! הם מורידים לנו את הממוצע עכשיו! וההגנה של הפועל חיפה הייתה בטוחה שהיה כאן נבדל של סבא, אבל בסופו של דבר הכדור הלך אל סהר ומשם פנימה. 100% דיה סבא. פשוט כל הכבוד לו, כאן אנחנו גם כמובן רואים שנבדל לא היה. דיה סבא מקבל את הכדור במצב שהוא יכול לבעוט, אבל הוא רואה את בן סער במצב של 2-1. תמיד אתה צריך למסור לשחקן במצב היותר טוב, למרות שדיה סבא כמובן במצב מסוין, אבל סבא, בן סער כמובן מול שער ריק, ודיה סבא מוצא את הפרגון, וזה שער 100% של דיה סבא. אמנם הוא רשום על בן סער, אבל בזכות כמובן הפרגון של דיה סבא, הפועל באר שבע חוזרת מהר ליתרון של 2 שערים. אפילו מהר מדי מבחינת סער עם שער שישי העונה, כל 6 השערים שלו באו ב6 המחזורים האחרונים. והיום זה גם שער חוץ ראשון שלו, כל 5 הראשונים היו
בטוטו טרנר. אולי יש כאן עוד, אבל מיטרבסקי שם את הרגל ומונע מבן סער את האפשרות להבקיע עוד אחד. זו עונה רביעית ברציפות שבן סער כובש שער בליגה מול הפועל חיפה. עוד קרן של סבא. מליקסון. קינסארי. יופי של כדור, זמיר לא בנבדל, אבל הוא לבד. הג'ובל מגיע מאחור. אף אחד לא נכנס לאמצע חוץ מהג'ובל. ורמוט נמצא שם כדי לעזור, גם קינסארי. ורמוט שומר על הכדור. שואל גולדברג, אבל הוא מעדיף את קינסארי. בצד השני נמצא מלול. קושנקו הולך לצד הרחוק אל פרמוט. פרמוט מרים את זה! 3-2! מה הממוצע? 3-2! דקה 32! לקושנקו הוא הכובש! אני לא ידעתי שמשחקים כדוריד בסמי עופר. מדהים, מדהים. פשוט כיף לראות את להיות פה באצטדיון. כיף לראות את שתי הקבוצות משחקות, שוב פעם הנעת כדור, הצטרפות של כל כך הרבה שחקנים, העברת כדור מצד לצד, גילי ברמוץ כל כך אינטליגנט, מעט את הקצב, מרים את הראש, רואה את פלקוצ'נקו בצד השני פשוט לבד, פלקוצ'נקו משבעה מטר, פשוט נוגח לפינה במדויק ולא נותן אפילו לארוס שאנס לגעת בכדור. משחק ניר של הגנות נוראיות, תראה כמה פלקוצ'נקו לבד, אף אחד לא מכסה אותו. קודם כל, שום דבר לא חדש. אנחנו יודעים שהפועל באר שבע, אם יש לה בעיה, זה במרכז ההגנה. וגם בהפועל חיפה, ברגע שתמה שפשוט יושב ביציע, והתיאום בין מיטרבסקי לגיא משפטי, זה לא אותו תיאום, אז אנחנו ידענו מראש שהגנות יהיו מרכז הבעיה של שתי הקבוצות, אבל לא ידענו שהתקפות יהיו בסיס שלהם. שער האחרון של פלקושנקו היה בגמר הגביע. בעונה שעברה, שער הליגה האחרון שלו היה במרץ נגד מכבי תל אביב. והנה האסלבנק, האסלבנק נותן את זה לסבא שמנסה להחזיר להאסלבנק. ובאר שבע תלך לקרן, אנחנו אליך סער קצר. כן, אז שרון מימר אחרי השער השלישי של באר שבע אומר, אני לא מבין מה קורה פה. שמחים אחרי הגול, מתכננים אולי חילוב, בן מרגי לוחץ עליו. וגינסארי בא ואומר למימר, אנחנו לא עומדים בזה, הם תוקפים עם הרבה שחקנים, צריכים עוד עזרה בהגנה. 3-2, זוהי התוצאה היוצאת דופן כאן בסמי עופר, וזה עוד לא נגמר. מיטרבסקי מרחיק את הכדור הזה. ביטון מחכה על קו האמצע. הביקור האחרון שלה נגד הפועל חיפה, באר שבע ניצחה כאן 4-1 בעונה שעברה. סבו אז היה בביתר. ביטון. סבא. סבו. מליקסון, ביטון, תמיד איום מצד ימין. סבא לסהר. רינפלד אולי ראה את זה, אבל נותן את היתרון לבאר שבע. בכל מקרה ביטון כבר על הרגליים. הצד השני אל חמיד לאסלבנק שמנסה למצוא את סבא. הכדור הזה יהיה של הפועל חיפה.
בן בסט על הספסל, היה גם בצד אחד, גם בצד השני. עדיין דיה סבא עם 4 ניסיונות, וזמיר עם 2. קינסארי נסה להכניס את הכדור ואאוש יוצא. המגינים שלו די עמדו, לפחות אאוש יצא מהקו ולקח את זה. גולדברג זמיר צריך להיחלץ, גולדברג בא לעזור לו, עושה יפה מאוד את ההטייה. שופט נותן יתרון וגולדברג מאבד את הכדור לביטון. האוהדים של הפועל חיפה לא ידעו איפה להתחבר כאשר התוצאה הייתה 2-0 לבאר שבע. 17 דקות. עכשיו הם פעילים מאוד, הם מבינים שכל תוצאה אפשרית במשחק משוגע כמו המשחק היום. אני הייתי הולך על אסטון וילה נוטינגהאם פורסט 5-5. 10 שערים אני קונה תמיד. כן. עכשיו שהוא יוצאת קדימה ו... סבא מנסה להקפיץ מעל השוער, והוא גם מקפיץ מעל השער. אני הסתכלתי על הכוון, אני לא בטוח שלא היה כאן נבדל. אבל זה כבר חסר משמעות כי שער לא היה כאן. הנה רגע המסירה. לא, אין כאן נבדל, משום שהשחקן בצד הרחוק בקו אחד. ניסיון יפה של סבא, לא מספיק מדויק. סבא צריך יותר רגש, ברגע שאתקוס עושה, אתה צריך באמת רגש בנגיעה בכדור, אתה לא צריך להפעיל עוצמה. סבא, יש לו את סהר, מנסה להגיע אליו. סהר רוצה את אסלבק! יואו! מה הולך פה? 4-2, איזו התקפה! והסלבק מסיים את זה בנגיחה מדהימה פנימה. 4-2, באר שבע. מה זה, אנחנו נגמור, נדליק את כל 8 הנרות הערב. ההתקפה של שלושת החלוצים, דיה סבא, בן סער והסלבק, שלושתם נוגעים בכדור, שלושתם עושים את התנועות הנכונות, ומי שמסיים פה זה הפעם הסלבק. שאין לו משחק ראש כזה משובח, אבל ברגע שאתה מגיע עם הפנים ואתה קבל כדור כל כך מדויק, אין לך יותר מדי מה לעשות חוץ מלפגוש את הרשת ולעשות 4-2 עבור הפועל חיפה. פשוט עבור הפועל באר שבע דרך אגב. כמובן עבור באר שבע, פשוט יופי של פרגון משלושת החלוצים של הפועל באר שבע. אסלבנק שפתח את העונה בשער נגד באר שבע במדי קריית שמונה, כבש במשחק החוץ האחרון של באר שבע בטדי, זהו שער חוץ שני רצוף שלו, יש לו גם אחד עכשיו בסמי עופר. שישמרו לנו קצת לחצי השני. לא, לא, שיעבדו, אנחנו מקבלים הכל. אני לא זוכר מחצית כזאת. דבר כזה. מדהים. שרון טרבסקי גינסארי סבו נטע, אנחנו איתך. אז בפועל באר שבע נושמים בינתיים לרווחה, השער השני של הפועל חיפה שעשו 3-2
מאוד הלחיץ אותם פה, אז הם כן רוצים לרדת למחצית עם יתרון משמעותי, ויחד עם זאת אומרים לשחקנים, תישארו דרוכים, אל תיתנו לתוצאה לבלבל אתכם ולחשוב שאנחנו בדרך הפתוחה לניצחון. שימו לב, באר שבע, בחמשת מחזורי הליגה הראשונים, כבשה שני שערים בלבד, מאז היא כבשה כבר 17 שערים בשישה וחצי משחקים. אז כל הזמן אנחנו מדברים על הבעיות בהגנה של באר שבע, ההתקפה של באר שבע עובדת יפה מאוד בזמן האחרון. אין ספק שבחלק ההתקפי הפועל באר שבע הייתה צריכה זמן, כי מדובר פה באמת בשני שחקנים חדשים שנכנסו לתוך המערכת בבאר שבע, גם אסבן וגם דיה סבא. בינתיים מלול עם ההתקפה להפועל חיפה. לקושנקו בא כדי לעזור לו, מלול קצת מהסס במסירה, ובסופו של דבר מאפשר לצדק לשים רגל ולהרחיק החוצה. יש 4-3, מה אתה אומר? פועל חיפה שוב נכנס לרחבה של באר שבע. אשפטי מנסה להריץ את זה קדימה. צדק. פרמוט הולך אל ארוש. ג'ובל משאיר את זה לפלקושנקו. פלקושנקו. פרמוט. נו, גם קרן זה משהו. שלוש אפס למכבי תל אביב, שער של שוינפלד, כנראה שאשדוד לא יכולה להיות יריבה מול מוליכת הטבלה. מלול. גרינפלד לא מתרגש מהנפילה הזאת, מהדחיפה הזאת. שוב מבקשים מכם לבחור את שחקן המחזור על ידי כניסה לאתר ספורט 1.co.il. תמסרו לו לבד! זה הכוון. נו! פיתוח ישיר עושים בסמארטפון. בירת החינוך של ישראל. פרויקט פרי בסט בעיר לוד. הרגע הזה שאתה מדלג מעל כל מכשול. סובארו פורסטר, רכב הפנאי שטח האולטימטיבי. שתי דקות לסיום המחצית הכי משוגעת שראיתם בשנים האחרונות. באר שבע עולה ל-2-0 בדקה ה-17. הפועל חיפה חוזרת ל-2-1, ומשם זה 3-1, 3-2, 4-2, ולך תדע איך זה ייגמר. ופתאום יצא לכמה דקות לקבל טיפול. על מלול, הוא פשוט עושה איזושהי צלילה. אחר כך מסתבר שהעבירה הייתה של מלול. שרון מימר במשימת אימון רביעית שלו בקריירה, קבוצה רביעית שלו. שתי דקות תוספת זמן.
שושנקו. סחוסטט. גולדברג. מיטרבסקי. פלקושנקו. חיפה מחזיקה כבר דקה בכדור ולא עושה קולות של לעבור את האמצע. עכשיו זה אולי יקרה עם פלקושנקו. מלול. זמיר בא. זמיר מקבל. פלקושנקו. מהכדור הזה ילך חוצה, כך ששערים נוספים במחצית הזאת לא יהיו לנו. וואו, איזו מחצית. מה כבר אפשר לומר אחרי מחצית כזאת, חוץ מלגעור שוב ושוב בהגנות הנוראיות של שתי הקבוצות. אני דווקא לא גוער. אני תן לי עוד מחצית כזאת ואני נוסע הביתה בשקט ובחיוך. יופי של מחצית, יופי של יכולת התקפית. אומנם נכון, החלק ההגנתי של הקבוצות פחות בלט, אבל אותנו זה פחות מעניין. אנחנו עושים עוד שערים לי, בחצי השני. אתה רוצה להגיד לי שאם יגמר 4-2, לא תיסע עם חיוך הביתה? תיסע. אתה יודע מה? אני איתך, אבל אנחנו, אתה יודע. אם לא תיסע עם חיוך, אני אתן לך סופגניה בדרך. אנחנו עדיין רעבים. אנחנו עדיין רעבים. בעונה שעברה, הפועל חיפה הצליחה להגיע להישג של הקבוצה הראשונה שמחזיקה מעמד ולא מפסידה בארבעה משחקי ליגה רצופים נגד הפועל באר שבע. אבל הרצף הזה נגמר. תבוסה 1-4 כאן, ונמשך עם ה-2-4 כאן, ובינתיים זו רק מחצית. עכשיו הולכת קדימה, קבעה, נותן את זה, הסלבנק. המטרה של אסלבנק הייתה לתת לסער את האפשרות לגלגל פנימה, אבל שטקוס אחרי ארבעה שערים ברשת רוצה לנוח קצת. פרמוט. מיטרבסקי. משפטי. מלול. מליקסון. סבו. אסלבנק קיווה שאל חמיד יגיע לכדור הזה. של באר שבע. (אז)
גול. ותראו את ההגנה של הפועל חיפה עומדת ועושה מסדר כבוד למליקסון, בסופו של דבר הם מתעוררים וסוגרים אותו. סבו מוריד את זה, מליקסון מקבל שוב. סבא רוצה, מליקסון הולך על קבה. סבא מנסה לחסום. הולך איפה עם גולדברג עכשיו, סחוסטט. גינסארי. עכשיו משפטי, משחק ליגת העל החמישי שלו העונה. לפני העונה הוא רשם כמה הופעות במדי ראשון לציון לפני 7 שנים בליגת העל. תהה יוצא יפה. אסלבנק מנסה להגיע לצד הרחוק אל סבא. הסרב הזה של לואי תהה יום רני. בסך הכל הוא לא הייתה עדיין לא רשם ולא אף שער אחד בין 91 הופעות בליגה, אז אפשר להבין את התיאבון שלו. צדק שם את הראש, פרמוט מלול. ‫הוא מעט קצת את ההתלהבות ‫של הפועל חיפה, ‫ובסופו של דבר גם מוסר לא טוב, ‫אבל גינסארי משתלט על זה. ‫עכשיו סחוסטט. ‫זמיר רוצה את המסירה. ‫צדק קורא את זה מצוין ‫ונמצא שם כדי לחסום. ‫זהו סאבו. ‫זו עבירה של פלקושנקו, ‫עבירה ששווה כרטיס צהוב. של פלקוצ'נקו על הכדור, מנסה להגיע לכדור, אבל גודש חסה בו לרגליים, וגילפל די קרוב לאירוע, צהוב מוצדק. חמש דקות בתוך המחצית השנייה, קצב הרבה יותר איטי מאשר מה שראינו כאן במחצית הראשונה. האינטרס של הפועל באר שבע הוא להוריד קצב ולנסות לשמור על התוצאה ולנסות כמובן להבקיע את השער החמישי, אבל הפועל חיפה צריכה ללחוץ על מובילי הכדור של באר שבע, לנסות לחטוף כדור ולנסות לחזור למשחק. היא לא צריכה, שיר צדק עושה במסירה הזאת את העבודה בשבילה. צדק חוזר לשחק אחרי 3 מחזורים שבהם לא נטל חלק. סבא מחכה לכדור, גם הסלבנק מחכה. הכדור עובר מעל הראש של סבא. פרמוט. נטע, אנחנו איתך. כן, אריק סבו התלונן במחצית על כאבים בגבו, החליטו לפתוח איתו את המחצית השנייה לראות אם הוא יכול להמשיך, הוא לא, לכן הוא יוצא, מתן אוחיון ייכנס במקומו, יתופקד כמגן שמאלי, חאתם אל-חמיד משחק הקישור. מתן אוחיון זהו משחק ליגה ראשון שלו מאז המחזור השלישי. כמובן עם המספר 17 על הגב. מליקסון וביטון. צדק. אסלבנק. מליקסון. 3 חברים של מליקסון בתוך הרחבה. זה הולך לקרן אחרי הניסיון
של סבא. טאה כבר בתוך הרחבה, גם כמובן בן סער ובן חמיד שמגיע ראשון ושולח את הכדור לחוץ. פועל חיפה תכניס עכשיו את גל אראל במקום סחוסטט. סער ידווח לנו. כן, אז שרון מימר לא היה מרוצה מסחוסטט במחצית הראשונה, נתן לו עוד כמה דקות, מחליט להכניס את גל אראל. ההוראות של לגל אראל הם לנסות לחלץ כמה שיותר כדורים ולהוציא את הקבוצה מהר קדימה להתקפה. גם בדרבי גל אראל קם מהספסל, וזה אחרי שבעה משחקים רצופים שבהם הוא פתח. משחק חלש של סויסטד, חילוף מובן. גל אראל אמור להביא קצת יותר פיזיות ממה שהיה במצד השדה עבור הפועל חיפה. תקופה קצרה של גל אראל גם במדעי הפועל באר שבע לפני כמה שנים. טרבסקי. ורמוט. גינסארי נותן ו... רוצה לקבל בחזרה, זהו זמיר. פתאום לוחץ אותו טוב. עכשיו גינסארי בא לעזור. השופט מהסס רגע, אבל בסופו של דבר מחליט לא לשרוק. לזכותו, לפני הילוך החוזר של גרינפלד, הוא היה ממש קרוב לאירוע. חיון. טהה. קבהה. סבא. אבדל חמיד הוא זה שמאבד את הכדור. זמיר. מול טהה. טהה חסר אותו מצוין, אבל זמיר איך שהוא יוצא עם הכדור. ובסופו של דבר... שום דבר. מה אתה אומר, סביליה? אני אומר שום דבר. החלטה נכונה של גריפן, גם אתה רואה את הקרבה שלו לאירוע. דקות במחצית השנייה בלי שער. שערוריה, סביליה. עשו לנו את הממוצע. אוחיון. קו הסבא עם סיבוב, אבל לא מספיק טוב. גם הסיבוב הזה של זמיר לא מספיק טוב. חמיד הרבה יותר מהיר ממנו, סוגר מצוין. קבא. טהה נותן למליקסון. סבא. אליקסון לקבהה. עובר יפה קבהה ובוא עם פנימה! אבל יש שם דגל נבדל. אין שער, מר בחר. השאלה אם הייתה נגיעה בכדור, שהשחקן הפריע. בוא נראה. קבהה מתקדם יפה. כן, אפשר לומר שהוא היה מעורב. כן, כן. החלטה נכונה של גרינפלד והצוות שלו.
ורמוט כמעט לוקח אותו. יפה של קאבה. רל. רבסקי, מה זה? עוברים להליכה. אוחיון. ביטון. אסלבנק. קאבה. מליקסון. ביטון. מליקסון. בן סער מחכה לנגיעה הראשונה שלו במחצית הזאת. מליקסון מצליח להגיע לכדור, אבל זה הולך החוצה. ועוד דקה רפויה עוברת לה במשחק שהיה כל כך שונה במחצית הראשונה. כן, ההבדל בעצם זה ש... זמיר כן עוזר עכשיו בנה ג'ובל כן עוזר עכשיו לגולדברג בחלק ההגנתי, מה שבחצי הראשון באר שבע תקפה בעיקר דרך אגב ימין ועשו דאבל אפ על גולדברג. כנראה ששרון מימר העיר לשחקנים במחצית, לכן גם הפועל באר שבע צריכה למצוא פתרונות אחרות, פתרונות אחרים בשביל לנסות ולעצר התקפות. נראה שהפועל חיפה כן עמדה אותה. אינסארי. הספק מקבל כדור מתנה. סבא. וצירה של משפטי. סארי הולך על פרמוט. זמיר. אינסארי. פרמוט. ניצן גולדברג. הוא חלש ראשון גולדברג. השער של הפועל חיפה יעורר מחדש את המשחק. פרמוט לא מצליח לעצור את זה. בינתיים ב-17 הדקות הראשונות של המחצית הרוש רגוע. אתם מתבקשים לבחור את שחקן החודש? אותו סיפור, sport1.co.il, הפעם שחקן החודש. המבורגר יש גם במחלקת הקפואים. ארטבורגר יש רק במוזס. אולי מוזס. Be the one with the real urban Jeep. Be the one with the Jeep Renegade. בעלי עסקים לא סוגרים שנה בלי הבנקאים המומחים של בנק הפועלים. פועלים איתכם בכל החלטה. גולדברג.
מנסה להחזיר לאחור, אתה עוזר לו. מי שמושעה, בגיל חמישה צהובים, חסר מאוד להגנה של הפועל חיפה. הולך להעיר משהו לכוון, גרינפלד מן הסתם יזכיר לפלקושנקו שכבר יש לו כרטיס צהוב אחד שלא יתגרה בגורלו. של בן ביטון, עכשיו של מליקסון, שוב ביטון. הפעם זה הופך למצב אולי בצד השני עם ורמוט. ורמוט מוכשל ויש לנו פנדל. פנדל להפועל חיפה אחרי כניסה טובה מאוד של ורמוט לתוך הרחבה. טאה הולך איתו. רואה שהוא עובר אותו, שם את הרגל. ורמוט מתחיל לקבל ביטחון ולהראות את הדברים היפים של ורמוט. אחד על אחד מצוין שלו, ולואיס טאה כמובן גולש באיחור. חוסר אחריות מבחינתו, כי ורמוט לא היה באזור מסוכן. את שני הפנדלים הקודמים של הפועל חיפה העונה, גל הראל הפך לשערים. האם הפועל חיפה חוזרת עכשיו למשחק עם 4-3? גרינפלד מקפיד שהשחקנים לא ייכנסו פנימה. גל הראל עם פנדל שלישי העונה, ושער שלישי! 4-3! והמשחק הזה חי וקיים, שום דבר לא סגור כאן בסמי עופר. כן, אם חשבתי שחצי ראשון יהיה לנו חלום והחצי השני לפי 20 דקות הראשונות לפחות יהיו סיוט, אז אני מצמח שהפועל חיפה מצמחת בשער בשלוש ומייצר איתנו 25 דקות מעניינות בחצי השני. גל הראל בועט נהדר, שטוח לפינה, ארוש אומנם מזהה את הפינה, אבל מכיוון שהפנדל הוא די מושלם וארוש אין את הצ'אנס לעבור את הכדור. עכשיו באר שבע צריכה להתעורר, משום שה-4-3 לא מבטיח לה לעלות על האוטובוס עם מלוא 3 הנקודות בסוף הערב הזה. ורמוט שוב. זמיר נכנס פנימה, אבל לא מצליח לשגר את הביתה, ביטון חוסם אותו. גל הראל דייק מהנקודה הלבנה נגד הפועל באר שבע, גם במשחק אלוף האלופים, בדו קרב הפנדלים, מה שהביא בסופו של דבר לזכייה של הפועל חיפה בתואר הזה. אבל יישאר של הפועל חיפה. הפועל באר שבע סופגת 2 מביתר ירושלים, 2 מחדרה, עכשיו 3 מהפועל חיפה. עם זה לא הולכים אפילו לומר את המילה אליפות. סטויאנוב
סער מוריד את הכדור, סבא מגיע, אסלבנק ליתר ביטחון נמצא שם, אסלבנק מקבל את זה לצד שמאל, הכדור קצת בורח לו, אין נבדל, אבל יש כבר התארגנות של הגנת הפועל חיפה, ואסלבנק בסופו של דבר מתבלבל. הפועל חיפה יוצאת, ויש כאן נבדל של זמיר. וזמיר, מה לעשות, נמצא במקום הראשון בטבלת שחקנים שנתפסים בנבדל בליגת ג'פניקה, העונה על פי הסטטיסטיקה של המינהלת. כן, ובחר חייב למצוא פתרון מהרגע שסבו יצא, אל חמיד לא מצליח לשלוט במרכז השדה כמו שסבו עשה. הפועל חיפה כל כדור שהיא חוטפת מצליחה לצאת למתפרצת. סער, יש לנו חילוף למטה? כן, יש חילוף, אז בעצם ראיתם את הדקות האחרונות הטובות של ורמוט, גם שרון מימר מאוד התאכזבו שוורמוט פונה אליהם ואומר להם שהוא מתח את השריר ולא יכול להמשיך. גיא חדידה ייכנס במקומו, הייתה התלבטות עם אלבז ולעבור לשני חלוצים או רק חדידה, או חדידה במקום זה, והמטרה של חדידה, מה שמבקשים ממנו להניע את הכדור כמה שיותר מהר קדימה. הפעם האחרונה שהפועל באר שבע ספגה שלושה שערים במשחק אחד בליגת העל היה במחזור השני בעונה שעברה כאן בסמי עופר מול מכבי חיפה. אז זה נגמר בהפסד 3-1. כרגע להזכיר לכם, באר שבע עדיין ביתרון 4-3. שלוש לא יהיה מההתקפה הזאת. הפועל חיפה לא תעשה גם שום דבר מהניסיון הזה. ביטון. בינתיים הפועל באר שבע לא עושה את מה שאנחנו מצפים ממנה. בינתיים מסתיים המשחק בין מכבי תל אביב לאשדוד עם 4-0 למוליכת הטבלה. האחרון שקיבלנו מסכנין זה שעדיין 2-0 למכבי חיפה, וגם שם אני מבין תוצאה סופית. לקושנקו קינסארי הראל, חדידה, פועל חיפה לא יכולה להרשות לעצמה לאבד את הכדור בצורה כזאת. כדור לבן סהר, מליקסון, זה לא עבד טוב בין מליקסון לביטון, רק מסמן שם לעבירה והכדוריה של הפועל חיפה. אני
יש יתרון להפועל חיפה. חדידה. ועכשיו השופט מזהה שהייתה כאן פגיעת ראש, ולכן הוא מחויב לעצור את המשחק. כן, יש פה את המרפק של תא. כמובן לא מכוון, אבל ריבן צודק שהוא מפסיק את המשחק, פגיעת ראש. וזה הזמן לפנות אליכם שוב כדי שתבחרו את שחקן החודש, להיכנס לאתר sport1.co.il. בירת החינוך של ישראל, פרויקט פרי בסט, בעיר לוד. המבורגר יש גם במחלקת הקפואים, ארטבורגר יש רק במוזס, אולי מוזס. הכדור הוא עגול, ומחסני חשמל, סול! מחסני חשמל. סמי אופר, 16 דקות לסיום, הפועל חיפה 3, באר שבע 4. בחר מקים מהספסל את אליאס בין ה-20. שיערוך את תופעת הבכורה שלו, העונה. תכף אנחנו נתייחס לחילוף הזה, כאשר הוא יתבצע. בינתיים בן ביטון. קבהה. אוחיון. בן סהר. אל חמד. דאבל פאס, אל חמיד עובר, מנסה למצוא את סבא, ומתערב שם מיטרבסקי. עכשיו תוציא את דיה סבא, ותכניס את אליאס. אליאס בן 20, שיחק 8 דקות בליגה לפני שנתיים, מאז לו, ועכשיו הוא עולה למשחק הזה. היית מגדיר את זה כחילוף הגנתי, אני פשוט לא מכיר את אליאס, לא יודע מה התפקיד שלו. קודם כל, זה שהוא לא מכניס את בן סער, או את, סליחה, את שחקנים אחרים, את בן בסט ואת ממן, זה אומר משהו על מה שקורה בהפועל באר שבע. ואין ספק שיש פה איזה מגמה הגנתית. אבל בוא נשמע רגע מה נטה אומרת מהקווים, מלמטה. כן, ברק בחר מפתיחת המחצית השנייה למעשה מאוד לא מרוצה מהרפיון שיש לו במרכז השדה, אז הוא מוציא את דיה סבא ומכניס את יונתן אליאס, המכונה מוצ'ה, להופעת הבכורה שלו, אגב, בליגת העל. אתם יכולים לראות כמה הוא בנוי פיזית, הוא רוצה לחזק את מרכז השדה שלו. כן, הופעת בכורה העונה בליגת העל, היה לו כמה דקות לפני שנתיים, אליאס בנוי טוב, ודיה סבא ירד מאוד מאוד לא מרוצה לספסל. בקושי החליף החלקת ידיים עם ברק בכר. הוא ממשיך להיות לא מרוצה גם כשהוא יושב שם. זה נראה שבאר שבע עוברת ל-4-4-2, כאשר אלסה בגיד צריך לבן סער במרכז, ואליאס שחק מתחתם. אבל דיברנו על זה שברגע שסבו יצא, מרכז השדה של באר שבע נחלס, ויש היגיון בחילוף של בכר. אליקסון ייקח את הכדור החופשי. הוא עדיין לא יצא. אליאס מגיע. והכוון מסמן שהכדור עבר את הקו. שבע, חייבים לחשוב איך יכול להיות הבדלי רמות כאלה גדולים בין שתי מחציות, שבסך הכל הסגל, ההרכב נשמר ונשאר אותו דבר, בסך הכל סבו נפצע ויצא, ולא היה שינויים כאלה גדולים, ופשוט הפערים, לפחות בחלק ההתקפי, בין החצי הראשון לחצי שני, לא הגיוניים לקבוצה שרוצה להתמודד על האליפות. כן, אבל השינוי הוא בראש, וזה גם הרבה תלוי מה המאמן אמר בחדר ההלבשה.
הפועל באר שבע חוששת מאוד, היא חוששת עוד יותר אחרי שהפועל חיפה כבשה את השער השלישי. אני מדבר קודם כל על אנרגיות. אנרגיות, האנרגיות של הפועל באר שבע היו אנרגיות טובות בחצי הראשון, הם לחצו את כל כדור, הם ניסו להניע כדור בצורה מהירה, והחצי השני פתאום ראינו הפועל באר שבע של תחילת השנה. כן, אבל אנרגיות גם מושפעות מעייפות, זה יכול להיות שבאר שבע השקיע כל כך הרבה במחצית הראשונה, היא הייתה גם קצת עייפה. אתה לא קונה את זה? אני לא קונה את זה, כי בשלב כזה של העונה, אני לא חושב שהמילה עייפות צריכה לבוא, גם אתה יודע, יש את התירוץ שהיה לפני 3 ימים משחק ליגה, אנחנו רואים באירופה מה קורה, ורואים את הקצב שיש באירופה, ואם אנחנו רוצים להיצמד לכדורגל האירופאי, אז אנחנו מצפים גם לשחקנים. תסתכל רגע מסביב, אתה רואה? זה סמי אופר, זה לא אירופה. פאטי מיטרבסקי, אין ספק שב-11 הדקות האחרונות הפועל חיפה תהיה זו שתחזיק יותר בכדור, תיזום יותר, שאלה עד כמה באר שבע תיתן לה. והנה הפועל חיפה נותן את הכדור מתנה לבאר שבע, מליקסון יוצא מצוין, יש כאן 4 באר שבעים, 3 חיפאים, נו, ובא חיפאי אחד ולוקח את זה. חדידה, הראל מרחיק את הכדור, זמיר, אלבז מתכוון להיכנס בהפועל חיפה, מלול, יש כאן עבירה של מלול בסופו של דבר על אוחיון. עכשיו יתבצע החילוף בהפועל חיפה כאשר ייכנס אלי אלבז במקום פלקושנקו. סער, דבר. כן, אז הייתה התלבטות האם אג'ובל או פלקושנקו, בסופו של דבר מחליטים בהחלטה משותפת גם אימר וגם בן מרגי לנסות ולעבור למערך של שני חלוצים, כאולי לנסות להטריד את ההגנה של באר שבע קצת יותר מאשר בדקות האחרונות. למימר אין מה להפסיד, יש לו 10 דקות אחרונות, הוא רוצה לנסות ולהשוות, אין הבדל בין 5-3 ל-4-3, כך שמבחינתו להכניס עוד שחקן התקפי זה פעולה נכונה. אליה סולה עולה גם לכדור הזה אבל לא מצליח לתת אותו להסלבנק. פנימה ועושה לחץ על משפטי, הלחץ הזה עוזר, מליקסון מקבל את הכדור התועה של משפטי, מלול מורד את זה בתוך הרחבה, הפועל חיפה עושה טעות, ככה לא מרחיקים כדור, ופתאום באר שבע היא זו שלוחצת ומנסה להשיג שער. ארוש יעיף את הכדור כמה שיותר רחוק, אליה סולה ומוריד את זה לכיוון האסלבנק. האסלבנק משתמש בידיים, לא, הכדור גם עבר את הקו. בן בסט תיכנס בהפועל באר שבע במקום בן סהר. האוהדים של הפועל חיפה מזכירים לבן בסט כמה הם אוהבים אותו. בסד כבש הערב, בן סהר כבש הערב את שערו ה-74 בליגת העל ו-41 במדי באר שבע. בן בסד משחק עכשיו נגד קבוצה שאותה עשה את רוב הקריירה שלו, ונגדה הוא
הצליח לכבוש רק פעם אחת כאשר לבש את המדים של מכבי תל אביב. בצד את תפקד באגף שמאל, בעיקר כדי לרדוף אחרי מלול. חדידה. מלול. חדידה עושה את הריצה בצד ימין, מלול עדיין לא מוסר לו. גינסארי. מיטרבסקי. קל הראל. חדידה. מכניס כדור מצוין! שוויון! 4-4 מטורף! הפועל באר שבע משלמת פה את המחיר וסופגת שער שוויון. בדקה 84 אנחנו לא סוגרים כמובן את המשחק. אתה רצית 5-5. כן, זה קרוב. הכובש הוא זמיר. אבל חדידה, חדידה בכדור נהדר לזמיר. כמה רגש, אתה יודע, באזור כל כך צפוף, בתוך החוות ה-16. אתה נותן חלש מדי, אז יש מי שיקח את הכדור. אתה נותן חזק מדי, הכדור יגיע לשוער. הוא נותן לו כדור בעוצמה מדויקת. וזמיר, באחד על אחד מול השוער, ברגע ששטקוס יוצא אליו ופותח את הרגליים, הוא מקל על החלוץ, ואז זמיר בעצם נותן בין הרגליים של השוער. ועושה 4-4, ובאר שבע, כמו שאמרנו, פשוט לא בא לחצי השני. זמיר שכבש צמד במחזור הראשון נגד נתניה, כובש צמד גם היום. ולהזכיר לכם, התוצאה במחצית הייתה 4-2 לבאר שבע. הפועל חיפה מצליחה לסגור את הפער הזה. יש עוד 5 דקות למשחק המשוגע הזה. ארבע שנים חלפו מאז ספגה הפועל באר שבע 4 שערים במשחק אחד בליגת העל. זה היה בהפסד שלה 4-2 בנתניה. זה קורה לה היום בסמי עופר, וזה קורה לה אחרי שהיא מובילה 4-2 במחצית, משחקת נהדר במחצית הראשונה, ומשלמת למחיר. אין לה את האופי שדרוש לקבוצה כדי להחזיק יתרון כזה ולסיים אותו בניצחון. אין לה את האופי שהיה לבאר שבע ועזר לה לקחת אליפות ב3 השנים האחרונות. אבל יש לה את בן ביטון, ובן ביטון מרים את הכדור, וזה גבוה מדי ורחוק מדי. סער דבר. כן, אז ראשית טירוף אחרי השער הרביעי של הפועל חיפה כאן על הספסל. מי שיוצא מזה הכי מוקדם זה מאיר בן מרגי, שהולך לשחקנים ואומר להם בואו נשמור על האמצע, מבקש מאלי אלבז לחזור טיפה אחורה. נס זמיר טיפה פצוע, אז מבקשים ממנו לנסות להשרות את המשחק. אומרים המון המון שכל בדקות האחרונות האלה עד לסיום המשחק. הפועל באר שבע נמצאת במבוכה גדולה, אבל בכל זאת קאבה מצליח לחלץ את הכדור, משם זה הולך לאיבוד. טהה מרחיק לחוץ. איזה דרמה כאן בסמי עופר. אתה יודע, אמרו ששרון מימר עשה לאלי גוטמן בדרבי בית ספר, אז אפשר גם להגיד מילים טובות על ניהול המשחק שלו בחצי השני. הוא פשוט חיזק את מרכז השדה, גרם לאגף שמאל לא לראות רע כמו שהוא נראה בחצי הראשון, ומשם באמת רק פרגון על חצי שני פשוט, וניהול משחק פשוט נהדר. יהיה מחר במשחק בין מכבי פתח תקווה להפועל תל אביב. אנחנו כאן נכנסים ב3 הדקות האחרונות. היה מחמיא למימר, אבל
לי יש מילים קשות לעבר ברק בחר, שבאמת באמת מאבד את זה. הפועל באר שבע לא הייתה צריכה להגיע למצב כזה של להשמיט יתרון בין שני שערים אחרי מחצית כל כך טובה. הפועל באר שבע לא בא לחצי השני, זה פשוט צריך להגיד את זה בריש גלי. הפועל באר שבע עם חצי ראשון פשוט אדיר, וזה לא משנה איך המשחק ייגמר, עם חצי ראשון פשוט אדיר, עם לחץ על המגרש, עם הנעת כדור נכונה, ופשוט חצי שני פשוט מאוד רפוי, פשוט שלא מתאים לה, או שאולי כן מתאים לה השנה. יכול להיות. הפועל באר שבע גם הובילה 2-1 נגד חדרה וספגה לקראת הסיום שער שמנע ממנה ניצחון. היא לא במצב של ניצחון כרגע. ואם בבאר שבע עדיין מפנטזים על להתקרב למכבי תל אביב, הרי שהיום הם מתרחקים, כי מכבי תל אביב מנצחת 4-0, וגם באר שבע כובשת 4 שערים, אבל מוציאה 4 גם מהרשת שלה. מליקסון. קרן, בבאר שבע, שעון, דקה לסיום, אבל תהיה לנו תוספת זמן, אני מעריך שלפחות 3 דקות. במהלך הזה באר שבע תשיג שער ניצחון דרמטי. מליקסון עם כדור הקרן, בן בסט עם נגיחה אחת, אבל הכדור מורחק לפני שהאסלבנק מגיע אליו. ארוש יוצא מהשער. הכדור הזה הולך החוצה, והוא יהיה של באר שבע. 4 דקות תוספת זמן. 4 דקות להכריע את המשחק הזה. צדק, אסלבנק. מלול לא נותן לו לעבור. צדק. מליקסון. תסתכל על כל החלק הקדמי של הפועל חיפה, כולם של הפועל באר שבע, כולם סטטים ברגע שמליקסון מחזיק את הכדור. בחצי הראשון ראינו את כל החלק התקפי כל הזמן עושה תנועה. עכשיו חטיפת הכדור של הפועל חיפה שלא ממש ממהרת. גל הראל הולך לאחור אל מיטרבסקי. רינפלד לא שורק לעבירה, כדור חוזר אל השוער ארוש, שנותן את זה לאוחיון, ובאר שבע צריכה למהר אם היא רוצה להוציא יותר מנקודה מהמשחק הזה. טעות של אל חמיד, מנסה לתקן אותה מול הראל, מצליח להוציא לו את הכדור. יש כאן עבירה על אליאס. אולי ההזדמנות האחרונה של באר שבע. מליקסון ליד הכדור החופשי. וחוץ מביטון, כל יתר שחקני השדה של באר שבע בתוך הרחבה. אם מליקסון נמצא אחד מהם. חוץ לבאר שבע. צדק. ננסה להגיע, לא, בסופו של דבר נותן את זה לאל חמיד. צדק מנסה לעבור, נופל, אין עבירה, יש כדור חוץ להפועל חיפה, ועוד קצת יותר מדקה, אולי קצת יותר מקצת יותר מדקה, אם השופט יוסיף זמן על הפציעה הזאת של צדק.
חלק בסדר, גם הג'ובל שהתקפל פתאום על הדשא קם על הרגליים, הכל מוכן לשניות האחרונות של המשחק הזה. אוחיון, באר שבע לא דוחפת את הכדור קדימה, הזמן קצת יותר מ-20 שניות. הג'ובל נותן ספרינט כדי להגיע לכדור הזה ולמנוע אותו מבאר שבע. ניסיון של אלבז לעבור, ותוך כדי כך הוא גם שולח את היד, זאת עבירה, וגרינפלד שורק לסיום. 4-4, האוהדים של הפועל חיפה מאושרים, וזה בעיקר משום שהם חזרו מבור מאוד מאוד עמוק. 4-2 במחצית, הפועל באר שבע יכולה להרגיש מאוכזבת. כן, בסך הכל אפשר להגיד שהצד המנטלי של הפועל, של הפועל חיפה הוא צד מנטלי מאוד מאוד חזק. למרות שהיא ירדה בפיגור מ-4-2, היא הצליחה לבוא ולעשות מחצית שנייה פשוט טובה ולעשות 4-4. הפועל באר שבע חייבת לעבוד על הצד המנטלי שלה לעומת מחצית ראשונה. פשוט מדהימה, עם בעל החצי השני, פשוט לא הייתה על המגרש, נתנה לפועל חיפה את כל הכלים לחזור למשחק. אנחנו יורדים מרוצים עם 8 שערים.